איטליה, אני מבין, התחילה פחות או יותר, יש לה מאגרים עצומים, היא התחילה את כל הפרויקט הזה של מינרווה, אני הבנתי, פחות או יותר, זה די יוזמה איטלקית, אם אני קראתי קצת בוובסייט. אתה התכוננת. היה לי 2 דקות 3, לקרוא קצת. ומידע אישי פשוט, אני יודע שיש הרבה ארגונים של שימור מסורות, ארצ'יגולה, סלואו פוד, כל מיני כאלה ארגונים שהתחילו מאיטליה, ולשימור תרבות אוכל, וכל מיני דברים כאלה, כל מיני תנועות ממש, וגישה לתרבות ושימור וככה. ודווקא באמצע רומא יושב הוותיקן עם ארכיון ספרים יהודים ענקי, שאף אחד לא מקבל את הזכות לשזוף עיניו, כאילו לראות מה בעצם אפילו יש להם בקטלוג. אני אומר שרק לפני שבועיים הם חשפו רק את רשימת הדברים שעוד יש להם להראות ועוד לא הראו. תשמע, זה טוב שאתה שואל את זה. האיטלקים ילחצו עליהם בזמן הקרוב. תראה, אתמול הייתי בטקס ממש יפה ומרגש. היה חנוכת הקטלוג של כתבי יד העברים בספריית הוותיקן. וזו עבודה שנמשכה 10 שנים, בשיתוף פעולה מלא של הוותיקן. זאת אומרת, ממש שיתוף פעולה יוצא מן הכלל. פרופסור מלאכי בן אריה ופרופסור בנימין ריכלר הוא העורך של הקטלוג הזה. מי שפרסם זה הוותיקן, החוקרים שעשו את זה, זה חוקרים של האוניברסיטה העברית ושל הספרייה הלאומית, וזה נעשה בשיתוף פעולה מלא. והם תיארו איך בוותיקן, בספרייה, יש להם עולם הקריאה הגדול בעולם, הם הכינו שולחן מיוחד רק לחוקרים ישראלים, נתנו יוצא מן הכלל לשים אור מיוחד כדי שהם יוכלו לזהות הווטרמרק, ונתנו את כל התנאים האפשריים הטובים כדי לעשות את הפרויקט של הקטלוג. עכשיו, לא רק פרויקט של הקטלוג, כיוון שהמכון לכתבי יד עברים צילם את זה כבר הרבה שנים, אז עבודת הכנה לקראת הקטלוג הפלוגרפי, הקודיקולוגי וכן הלאה נעשה על בסיס הצילומים שנעשו, וזה, אגב, המכון, זה מכון חשוב מאוד, שאסף את כל הצילומים של כל כתבי היד העברים בעולם. עכשיו, אתמול נודע לי שהסטארט-אפ של הדבר הזה נעשה, כיוון שלפני 50 שנה הוותיקן נתן רשות לצלם, כיוון ספריות אחרות לא היו משתפות פעולה כמו שהוותיקן שיתף פעולה, והעובדה שהוא הרשה לצלם את כל כתבי היד היהודים, ואתמול שמענו הרצאה על ממש על כל מיני היבטים, פרופסור מנחם בן ששון לגבי הנושא של מפגש מערב מזרח, מפגש שנעשה ברומא בין הזרמים היהודים השונים, משה אידל על הנושא של הקבלה והמעבר מהקבלה היהודית למעבר הנוצרית דרך פיקו למירנדולה, זאת אומרת, זה היה נהדר, ממש נהדר. יצאה הזדמנות גם לדבר אישית עם הקרדינל רפאלי פרינה, שהוא הספרן של הוותיקן, הוא אחראי על הארכיון הסודי, שהוא נכח אתמול, וממש אדם בעל נגישות, זאת אומרת, חשבתי, קרדינל, איך אתה הולך לגשת אליו, ואז הוא מודע לבעיות של long term preservation. הם עשו פרויקט לפני 10 שנים עם IBM, הם אומרים שהם מזועזעים בעובדה שלא ניתן להשתמש בזה בכלל, רק 10 שנים אחרי שזה נעשה, הוא מודע, הוא גם כן רוצה להצטרף לאירופאנה, וזה, יש לנו, כולל אותי, יש לנו דעות מאוד מסוימות לגבי הכנסייה והוותיקן, ולפעמים כדאי לבדוק, לעשות בדיקת מציאות. טוב, בעיתונים